בפרשת השבוע, פרשת וישב, כתוב שבשעה שהאחים של יוסף ראו אותו, רצו להרוג אותו. אמרו, לכו ונהרגהו. כתוב, וישמע ראובן ויצילהו מידם. ראובן שמע את זה, אמר, לא נקנו נפש, אל תשפכו דם, השליחו אותו אל הבור הזה אשר במדבר, ויד, אל תשלחו בו, למען הציל אותו מידם, להשיבו אל אביו. בבור אין נפשים? לא רצה ראובן שיהרגו אותו, אמר, תשליחו אותו לתוך הבור. תשליחו אותו לתוך הבור. הגמרא אומרת, רבי אליעזר בן הורקנוס. רבי אליעזר בן הורקנוס הוא רבי אליעזר הגדול. הוא רבו של רבי עקיבא. רבי אליעזר בן הורקנוס, כידוע שבהתחלה הוא היה עם הארץ. מה זאת אומרת עם הארץ? הוא לא ידע, פשוט הראש לא קלט. כמה שניסו, אביו הורקנוס היה עשיר גדול. כמה ששכר בשבילו מלמדים, מורים פרטיים, שילמדו אותו, כל מה שהיה לומד, שוכח. לא קולט כלום. לא שלא רצה, רצה, אבל לא קולט. הגיע שלב מסוים, שהוא הגיע כבר כמעט לגיל 30, ואבא שלו רואה שהוא לא יודע איך מברכים שהכל יהיה בדברו. צריך להעמיד לו מורה פרטי שיברך כל פעם. מורה מיני מזונות, כל דבר מורה פרטי. אבא שלו התייאש ממנו, אמר לו, גמרנו. בלימודים, סיימת. בוא לעבוד. אין. נתן לו לחרוש. רק בקצרה אני אומר את כל המעשה הזה, בעריכות, אבל הוא, במובש, הוא מספר את זה על עצמו. הוא מספר על עצמו, יש ספר שנקרא פרקי דרבי אליעזר. זה מדרש, פרקי דרבי אליעזר, הוא מספר על עצמו. לא כל הספר עוסק בזה, שמו מדרשים. אבל הוא כותב מה היה איתו. אז שם הוא אומר שהוא אבא שנתן לו לעבוד, נתן לו לחרוש בשדה, כעבור שעה, שעתיים, שלו חוזר ורואה שהוא בוכה. שאל אותו למה אתה בוכה, אמר אני רוצה ללמוד תורה, אמר אבא שלו, בן אני יודע בדיוק מה שזה, אתה כנראה עבודה קשה, לך יש פה אדמה סלית, בוא ניקח אותך לאדמה יותר רכה, לקח אותו לאדמה יותר רכה, אותו לחרוש שכעבור שעתיים חוזר, רואה אותו בוכה, אמר לו מה אתה בוכה, אומר לו רוצה ללמוד תורה, אומר לו גמרנו, זה אולי בעזרת שם תתחתן, יהיה לך ילדים, הילדים שלך ילמדו, אתה סיימת, אין סיכוי. בכל זאת חזר לבית שלו במשך שבועיים ימים, 14 יום, הוא ישב ובכה. בכה, כעבור 14 יום, נגלה אליו אליהו הנביא, שאל אותו מה אתה רוצה? אמר, אני רוצה לעסוק בתורה, רוצה ללמוד תורה. לקח אותו, אמר לו, יש ישיבה של רבי יוחנן בן זכאי. רבי יוחנן בן זכאי, הגמרא אומרת שהוא היה קטן שבתלמידים של הלל הזקן. ואומרת הגמרא, מה זה הקטן שבתלמידים? שהוא ידע את כל תורה שבכתב, תורה שבעל פה, כל מעשה מרכבה, הכל ידע. זה נקרא קטן. אז הוא הלך לשם ללמוד אצלו, שואל אותו רבי יוחנן בן זכאי במבחן, הוא עושה לו רעיון, כמו רעיון עבודה, עושה לו רעיון לפני המבחן, לפני כניסה לישיבה, מה אתה יודע? אומר, אני לא יודע. אומר לו, טוב, זה כל מי שמגיע אצלי בישיבה, אומר שהוא לא יודע, כי מי מול רבי יוחנן בן זכאי יש מישהו שיכול להגיד שהוא יודע? אומר לו, בכל זאת, אומר לו, לא יודע. אומר לו, פרקי אבות, משהו, משניות, כלום, לא יודע. אומר לו, אם ככה את הפרויקט אישי שלי, לקח אותו מינה כמה תלמידים שהם יהיו אחראים עליו, ילמדו אותו לאט לאט, ילמדו אותו לאט עד שיקלוט. כעבור שבועיים, לימדו אותו, שואל אותו, מה קורה? התחיל לפקוט. אומר, למה אתה בוכה? לא קלטת? אתה אומר, קלטתי, אני יודע, אבל אני רוצה ללמוד תורה. לימדו אותי איך מברכים שהכל, אני רוצה ללמוד תורה, לא רוצה עכשיו איך מברכים שהכל ואיך מברכים מזונות. לימד אותו, נתנו שבוע שלם, אמרנו, לימד אותך את שני הלכות, אני מלמד אותך. אם קלטת אותן, שבוע ממשיכים. תחזור על השתי הלכות האלו כל השבוע. שבוע שלם, תחזור על ההלכות. לימד אותו, אמר לו, תדע לך, צריך הלכה ראשונה, צריך להניח תפילין של יד לפני תפילין של ראש. הלכה שנייה, צריך לנעול את רגל ימין אחרי שמאל. אמר לו, תחזור על שתי הלכות הללו, תקלוט את זה, תחזור שבוע שלם, תדקלם את זה שבוע שלם. מה אתה היית עושה משה אם יום לך לדקלם את זה? היית מתייאש כבר. טוב, היית מתייאש. אז הוא לימד במשך שבוע שנים חזר על זה, לא התייאש. יום ראשון פוגש אותו עוד הפעם, אומר לו, נו, ראה שקלה, תמשיך הלאה, לימד אותו, עד שנעשה רבי אליעזר. רבי אליעזר בן הורקנוס. רבי אליעזר בן הורקנוס. הוא היה, עד שהגיע רבו. רגע, עד שהגיע רבו, הגיע אביו. הגיע אביו של רבי אליעזר, הורקנוס. הגיע הורקנוס, והגיע לבקר אותו. מיד רבי יוחנן בן זכאי אומר לרבי אליעזר, תעמוד, תן דרשה, תן שיעור. נתן שיעור, אומרת הגמרא, כולם, כל המשתתפים בשיעור היו מאופנתים אליו.
מרותקים, לא הבחינו האם יש לילה בחוץ או יום בחוץ. עד כדי כסף לרתק אותם. בסיום הדרשה, רבי יוחנן זכאי ניגש ונשק אותו על מצחו, ואמר לו, אשרי אברהם, יצחק ויעקב, שיצא זה מחלציהם. אז יש סתם שואלים. רגע, רגע, כן. אז אליהו הנביא, אליהו הנביא סתם, זה במאמר מוסגר, שואלים, מה הוא שולח אותו לישיבה של רבי יוחנן זכאי, שישלח אותו לישיבה לבעלי תשובה. ישיבה של מתחילים, הוא שולח אותו לרבי יוחנן זכאי, לשיא השיאים, הישיבה שנמצאת בראש הפירמידה, למקום הזה הוא שולח אותו. התשובה לזה ברגע שהוא ראה שהוא בכה, הוא הבין שהסוף של אותו הבחור הזה, של הצעיר הזה, ודאי שיכול להגיע רחוק מאוד, כי יש לו כוח הרצון גדול מאוד. ולכן זה מה שכתוב במשנה מסכת אבות, שרבי יוחנן בן זכאי היה מונה את השבחים של התלמידים שלו, מה היה אומר על רבי אליעזר בן הורקנוס? בור סוד שאינו מאבד טיפה. בור שכולו מסויד, אין לו אפשרות שטיפה אחת יצא ממנו. קולט, כל מה שנכנס, הכל קולט. מהקצה לקצה. ואז הוא אמר שרבי אליעזר בן הורקנוס, מעלתו גדולה יותר מכל התלמידים. טוב, על כל פנים זה הבאתי רק בדרך אגב. רבי אליעזר בן הורקנוס, כתוב הגמרא אומרת, שיש מחלוקת בין רבי מאיר לרבי אליעזר, לגבי גט אישה. אדם שרוצה לגרש את אשתו, צריך לכתוב לגט. כותב לגט, צריך להחתים עדים, עדים חתומים על הגט, ואחר כך צריך למסור לה את זה. צריך למסור לה את זה, בשעה שהוא מוסר לה את זה, צריך להיות גם בנוכחות של שני עדים. אם היא לא רוצה. יש מחלוקת בגמרא, האם, יש מחלוקת בגמרא, מה המגרש? האם מה שעדים חתמו שם, כמובן, בתנאי שתיתן לה את זה, או שהמגרש זה הנתינה. נתינה, לאחר שיש לי כתוב עם מלל, אבל אם לא יכתוב שום דבר וייתן אוויר, ודאי שאין איזה משמעות. זה בלשון הגמרא, זה נקרא, האם עדי מסירה קרתה? האם העדים שלהם בשעת המסירה, הם אלה שקורטים את החיבור בין הבעל לאישה, או עדי חתימה קרתה? או העדים שחתומים, הם אלה שקורטים. ודאי שחייב חתימה, ודאי ששניהם מסכימים שצריך את שניהם. לא חתימה, אז זה מחלוקת שם, בדעת רבי אליעזר. בפשטות צריך גם את זה וגם את זה. גם חתימה וגם מסירה. כן, בפשטות, כן, כן, בפשטות גם את זה. אז בדיוק עכשיו מה מסיים את המלאכה? מה המסירה? כן, אבל השאלה אם זה חתך, זאת אומרת, אם עצם הנתינה זה הגירושים, כן, ודאי שאם הוא ישיר את זה, ודאי. כן, אבל השאלה מה פעולת הגירושים? מה המגרש? ולא הם נותנים אותו, אז לא הייתה מגורשת. אבל, נכון, אבל השאלה מה המגרש? האם אז לפי דעת, נכון. ודאי שיש כתוב בגט, עוד הפעם, לפי כולם יש כתוב בגט. אמרתי, לפי כולם יש כתוב בגט ויש מסירה. אף אחד לא חולק על המציאות הזו. השאלה, מה הרגע המכריע? כמו בקידושים, מה הרגע המכריע? נתינת הטבעת. ברגע שיש עדים שראו את נתינת הטבעת, מי היא הבעל, האישה, היא מקודשת. זה הרגע המכריע, בלי הטבעת לא. גם היא הכתובה, גם היא הכתובה ויהיה הכל, זה לא שווה כלום. קידושים זה רק נתינת הטבעת. אותו דבר גם פה. בסדר, אני מסכים, אבל השאלה מה מגרש? מבחינת התורה, שהתורה אמרה, גט קריטות, מה התורה קבעה, מה יהיה גרש? האם מה שכתוב, כמובן על ידי הנתינה, או שמה שכתוב, אבל העיקר זה הנתינה. מחלוקת רבי מאיר. אני הבנתי מה שאתה שואל, אבל זה המחלוקת. לא, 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 לא מגורש. אז זה המחלוקת, האם עדי מסירה קרתה, או עדי חתימה קרתה. דעת רבי אליעזר, שעדי מסירה קרתה. מה זה עדי מסירה קרתה? העדים שראו את המסירה, הם אלה שקורטים בין הבעל לבין האישה. רבי אליעזר, הגדול שעליו אנחנו מדברים, הגמרא אומרת שרבי אליעזר הזה, הוא היה שמותי. מה זה שמותי? מנודה. למה היה מנודה? כי היה לו ויכוח עם חכמי ישראל בדין תנורו של אחנאי. היה לו ויכוח האם התנור הזה תמה או טהור. כל חכמי ישראל הייתה דעתם כך, והוא היה דעתו אחרת. כיוון שהיה דעתו אחרת, והוא חלק על רוב חכמי ישראל, אז הוא ראה שהוא לא מצליח בוויכוחים, אז אמר, עץ חרובים יוכיח, אמר, עמת המים תוכיח, אמר, קירות בית המדרש יוכיחו, ובסופו של דבר אמר, בת קול משמיים יצאה, ואמרה, מה לכם אצל רבי אליעזר, שהלכה כמותו, אמרו לו, אין משגיחים בבת קול. אף על פי כן הוא התעקש לומר שהלכה כמוהו נגד הרוב. נגד הרוב, אמרו לו, בשמיים היא נגד הרוב. אומרת, מה, בגלל שהוא התעקש על הדבר הזה, נידו אותו. נידו אותו את רבי אליעזר. ולא היה כדאי להם כל כך בנידוי, לא נרחיב עכשיו את הסיפור מה שהיה שם, לא היה להם כדאי, כל פעם הם נידו אותו. ברגע שנידו אותו,
רגע, רגע, רגע. כן, כן, כן. למרות, בסוף חזור. נידו אותו, נידו אותו, ואומרת הגמרא, בגלל זה לא פסקו הלכות כמוהו. אבל, בדבר הזה, הלכה כמותו. בדבר הזה שידי מסירה קרתה, כן נפסק הלכה כמוהו. למה? הרי הוא מנודה. מה פתאום פה החליטו כן נפסוק הלכה כמוהו? כתוב הפסוק. כי חוק לישראל הוא משפט לאלוקי יעקב. מה שקובעים כאן, חוק לישראל, מה שנקבע פה חוק אצל עם ישראל, משפט לאלוקי יעקב. ככה גם הקדוש ברוך הוא נוהג איתנו משמיים. מה שגזרו בדין של מטה, כך מסכימים בדין של מעלה. אנחנו יודעים שאם אנחנו פוסקים הלכה, כמו רבי אליעזר, שידי מסירה קרתה, אז העיקר מה זה, החתימה או המסירה? המסירה. אם העיקר זה המסירה, ממילא גם אם אדם לא יספיק לחזור בתשובה בראש השנה, לא יספיק לחזור בתשובה ביום כיפור, יש לי אותו שנה רבה. למה? כי השנה רבה מה זה? מסירה. אז מסירת הפתקים. יש לך את ראש השנה שזה הכתיבה, זה לא קרתה. זה עדיין לא קורית עליו את הדין שלו. יש לך את יום הכיפורים, עדיין לא קורית עליו שום דבר. מה קורית? יום השנה רבה. אז כיוון שמה שפסק רבי אליעזר, שעדי מסירה קרתה, יש לזה השלכה לכל כלל ישראל, שיש אפשרות לחזור בתשובה עד השנה רבה. לכן בזה פסקו הלכה כמור. כתוב שחנה, חנה נפקדה בראש השנה. כתוב שאלי רצה להעניש, רצה להעניש אותה. אז כתוב שמה שהיא התפללה, היא התחננה אליו. מה אמרה לו? אני האישה הניצבת עמך בזה. תרחם עליי. מה היא התכוונה לומר לו? אנוכי, אני האישה הניצבת עמך בזה. מה? אז כתוב שם הפסוק, עמך אנוכי, אני האישה הניצבת עמך בזה. עמך, זה ראשי תיבות, הלכה, עדי מסירה, קרתה. עמך, עין מן, כף אי. הלכה, עדי מסירה, קרתה. לא לפי הסדר, אבל זה עמך. אז כיוון שהיא אמרה לו, אתה לא יכול להניש אותי, אחרי שהדבר נכתב ונחתם ונמסר, אז נעשה כבר הדין, גמרנו, אין לך אפשרות להניש אותי. רואים שעדי מסירה. רבי אליעזר, ניתן לו האפשרות לפסוק כך את ההלכה, שעדי מסירה קרתה, אנחנו פוסקים הלכה כמו מפני שרבי אליעזר הוא גלגול של ראובן בן יעקב. רבי אליעזר הוא גלגול של ראובן בן יעקב. ראובן בנו של יעקב אבינו היה הראשון שפתח בחזרה בתשובה. מאיפה רואים את זה? כתוב, וישוב ראובן אל הבור. מאיפה הוא שב? מסקו ותעניתו. למה הוא היה בסק ותענית? חזר בתשובה על מה שהוא בלבל יצואי אביו. על המעשה הזה הוא חזר בתשובה. אמר לו הקדוש ברוך הוא לראובן, אתה פתחת בתשובה, אתה הראשון שעשית תשובה, עתיד לצאת ממך הושע בן בארי, שהוא גם כן יפתח בתשובה. שנאמר, שובה ישראל עד השם אלוקיך, חשלת בעוונך. הושע הוא צאצא של ראובן. עכשיו רבי אליעזר, רבי אליעזר הגדול, הוא, כמו שאמרנו, הגיע בגלגול של ראובן. בגלל שהגיע בגלגול של ראובן, אז נתנו לו משמיים גם כן אפשרות לפסוק עד מתי הזמן של חזרה בתשובה. הרי אמרנו שאם אנחנו נפסוק שעדי חתימה קרתה, אז סיום התשובה מתי נסתיים? ביום הכיפורים. כיוון שרבי אליעזר הוא גלגול של ראובן, ממשיכים הלאה לתת לראובן שפתח בתשובה, ממשיכים לתת אפשרות לגלגול שלו, שזה רבי אליעזר, גם כן. אבל אף על פי כן כתוב שרבי אליעזר, הסיבה שהוא נהנה, שהוא היה מנודה, זה היה מידה כנגד מידה על מה שהוא הרחיק את יוסף. לא לקח אותו איתו, לא הציל אותו לגמרי. אמר, תשליחו אותו לבור. ברגע שאמר להשליך אותו לבור, מידה כנגד מידה, רבי אליעזר, גם כן כביכול, הוא שלח לבור, לא לבור. כוונה שהיה מנודה מורחק, כמו שהבור מרחק. 10 הרוגי מלכות הגיעו בשביל לתקן את 10 האחים של יוסף, שהשתתפו במחירה, אבל לא היו 10 אחים, כי ראובן לא היה איתם. היו 9, בנימין לא היה, ויוסף לא היה, אז כמה היו רק 9. ראובן, הצירפו את הקדוש ברוך הוא, כנגד הקדוש ברוך הוא, דיברנו פעם שזה היה רבי עקיבא, והוא מגיע כנגד הקדוש ברוך הוא. עכשיו רבי אליעזר, גם כן היה צריך להיות אחד מ10 הרוגי מלכות. רק למה הוא ניצל? בגלל שהוא לא היה עם האחים שלו. מה זאת אומרת לא היה עם האחים שלו? הוא גלגול הרי של ראובן, וראובן לא היה. למה כל האחים
נאלצו לחזור בגלגול של עשרה הוגי מלכות ולהיענש בעונשים הללו, אומר הזוהר הקדוש, בגלל שנגרם על ידם שיוסף היה צריך לאבד עשרה טיפות. מהזרע שלו היה צריך לאבד עשרה טיפות במצרים, יש את פוטיפר. בגלל העשר טיפות הללו, נענשו כל אותם העשרה, הרוגי מלכות. מידה כנגד מידה. ולכן, רבי אליעזר, שהוא לא היה שותף שם, כי הוא הרי גלגול של ראובן, לכן כתוב שרבי יוחנן בן זכאי, מה אומר עליו, על רבי אליעזר בן הורקנוס? בור סוד שאינו מאבד טיפה. מה פה ראשונה מאבד טיפה? הוא לא איבד את הטיפות של יוסף. הוא לא קשור לשם. למה הוא לא קשור לטיפות של יוסף? כי הוא לא היה במחירה. זה הפירוש בור סוד שאינו מאבד טיפה. את אותה טיפה של יוסף, הוא אין לו שום קשר עם זה. לכן, זכה רבי אליעזר שאין לו שייכות לעשרה הוגי מלכות. רבי אליעזר ניתן לו גם מצד שני את הכוח לפתוח בתשובה. להמשיך את אותה תשובה שפתח בראובן והמשיך בהושע בן בארי, להגיד גם כן את אותה התשובה. זכו ברוך.